תגיד בקול מה אתה עושה. תגיד בקול מה שאתה עושה. שיש את החלק שכשהוא פתח את הפה רואים אותו, עכשיו הוא לא פותח את הפה, קצת קשה לבדוק את זה. אז החלק הקדמי אסור שיהיה בו... הוא היה טוב מאוד לקורבן אם לא היה לו את הבעיה באוזן. רבותיי, עכשיו אנחנו מגיעים לשלב השחיטה. אני מאוד מבקש, אני התחייבתי לבית המשפט שכל הציבור מתרחק אחורה, גם כדי המים, כדי שבית אחר כך יהיה יותר קל להפשיט. כידוע, השחיטה היהודית היא שותה? שתה? טוב, אדוני השוחט, אנחנו נגשת לעבודה? אוקיי. רבותיי, לא להתקרב, אני ביקשתי לא להתקרב. סליחה, לזוז אחורה בבקשה. לזוז אחורה בבקשה. טוב, רבותיי, אני מבקש מאף אחד לא להיות בדשא, כולם לעלות, אנחנו עוצרים, רגע, אנחנו עוצרים, אני מבקש מכולם לעלות, אף אחד לא להיות בדשא. לא יהיה כמו במקדש, במקדש היו כהנים. אוקיי, אני חושב שאפשר להתחיל, הווטרינר, יש אישור להתחיל? אוקיי, השוחט, יש אישור להתחיל? בבקשה. אז אני מבקש לקצר את העניין כמה שיותר כדי של הכבש. השחיטה אמורה לקחת 3 שניות מרגע התחלתה ועד סופה. זה כאן. אוקיי. רבותיי, תרגעו בבקשה, זה לא מופע צחוק, זה לא מופע בידור. רבותיי, תרגעו. יש ברכה? כן. בבקשה, השוחט מברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על השחיטה.